מרגיש וזוכר עד היום את הלילות הארוכים עם הסיכומים הממורכרים, את הימים הבלתי נגמרים בספרייה פה. עבורי זה משהו שעדיין חי בתוכי. בדרך לחדר של הדיקן ראיתי את המדרגות שבהם אתה יורד, ובמדרגה הראשונה יש ציטוט מחוק יסוד כבוד האדם וחירותו, ובמדרגה השנייה יש ציטוט מהמקרא. ושני הציטוטים משלימים אחד את השני. אני עיתונאי, וכפי שאתם שומעים, יש כעת דרמה פוליטית גדולה סביב ספירת הקולות, והשאלה של ועדת הבחירות המרכזית והדרך שבה הקולות הללו התחלקו והתפרקו למנדטים למפלגות שונות. ואחת המפלגות היא הימין החדש, שלפחות לפי הספירה כרגע אולי לא תקבל ולא תעבור את רף אחוז החסימה. והנה עולות הקריאות והאפשרות שתהיה עתירה בתחילה לבית המשפט המחוזי, כי כך קובע חוק הבחירות, לאחר מכן לבגץ, בדרישה להורות על ספירה נוספת. ואיש איננו אומר, עד הרגע שנכנסתי לכאן לחדר, איש איננו אומר, מה הטעם לפנות לבגץ? איש איננו אומר פתאום את הדברים ששמענו עד עכשיו במערכת הבחירות, כאילו המוסד, כאילו הבית הזה, הוא כולו קנוי, הוא כולו נרכש, הוא כולו לא ענייני. על כולם מוסכם, כמין הסכמה שקטה כזו, שיש טעם בפנייה, ושהדברים יישקלו בדין. ובעיניי זה דבר מבורך ורצוי. הוא מראה עד כמה בית המשפט הזה, ועד כמה הדין שאתם למדתם ולומדתם, ואולי עוד תלמדו אם אתם מצטיינים, עד כמה הוא משמעותי לזכויות של כל מיעוט, ועד כמה מהר מי שחושבים שהם הרוב יכולים להפוך למיעוט, ועד כמה מי ששולט יכול להפוך להיות זה שנפגע על ידי השליט. ולשם כך אנחנו משמרים את המוסדות האלה, ואני מאחל לכם ולי ולכולנו שנדע, גם אם תחת האיזונים הראויים ואולי אפילו התיקונים הראויים, לשמר את המוסדות האלה ולהתייחס אליהם כפי ערכם, לדעת לברור את המוץ מהתבן, את התעמולה הפוליטית מהאמת העניינית. נושא השיחה שלי היום, נושא השיחה הקצר שלי בזמן שהוקצב לי, הוא הדרך שבה אנחנו חוזים בשינוי מסיבי בחיים הבינלאומיים, שינוי שמחלחל אל תוך הרקמה של חברות מקומיות. אחרי מלחמת העולם השנייה, כאשר העולם שרוף, המום, נבנה סדר עולמי שהורכב ככלל משני גושים אידיאולוגיים מרכזיים של קפיטליזם מערבי ושל קומוניזם סובייטי. הסדר העולמי הזה נדמע אז אולי בעינינו ובעיני אלה שחיו בעיקר בימי המלחמה הקרה, ואני נמצא בדיוק חצי חצי, הוא נדמע בעינינו כעניין מאיים. עוד רגע עשויה להיות מלחמת עולם, והרי אנו יודעים את האמירה המפורסמת המיוחסת לאלברט איינשטיין, שאמר שאיננו יודע מי ינצח במלחמת העולם השלישית, אבל הוא יודע שבמלחמת העולם הרביעית יילחמו במקלות ובאבנים. תחושת החרדה מפני השמדה ההמונית הייתה משותפת לשני הקצוות של העולם האידיאולוגי הזה. ובלב העולם הזה הייתה שאלה גדולה שהיה מקובל על שני הצדדים, הקומוניסטים והקפיטליסטים, שהיא שאלת הסדר העולמי. והשאלה הזו היא, כיצד אנו יכולים לקיים חיים טובים, חיים טובים לציבור שהוא זה שנותן בנו את הכוח, או לציבור שעליו השתלטנו בכוח במקרה הבולשביקי. איך אנחנו מקיימים חיים טובים? דרך הקפיטליזם או דרך הקומוניזם הבולשביקי? זו הייתה השאלה. אבל שימו לב להנחה המובלעת בשאלה הזו. השאלה לא הייתה מי ייתן לאזרחים שלו חיים מוסריים טובים יותר.
חיים רוחניים גבוהים יותר. השאלה הייתה שאלה חומרית בלבד בעולם ההוא. שני הצדדים, מוסקבה ווושינגטון והגרורות שלהם, הסכימו שהדרך ללכת בה היא דרך הבוחנת את מושג העולם החומרי של בני אדם. והם הסכימו בשני המקומות שאין להם עניין בתורות מוסר, בקידום מצבו הרוחני, בהכנסת דת ממוסדת לתוך חיי החברה והמדינה כמשהו שהמדינה שופכת על אזרחיה. מטרתם הייתה לקדם את מה? את מקומות העבודה, את החינוך, את הבריאות. על זה הם רבו, בזה הם התווכחו. ההנחה הזו כשלעצמה היא מהפכנית. ההנחה הזו לא הייתה השאלה של ההיסטוריה עד אותו רגע. במלחמת העולם השנייה גברה ההנחה הבאה שניתנת לניסוח בצורה פשוטה למדי. כדי שאנשים יהיו טובים, צריך שיהיה להם טוב. צריך שיהיה להם טוב. וזו הנחה שאם יותר לי, היא כמעט הנחה יהודית בריאליסטיות שלה, בהבנה שלה של נפש האדם. יהודי, אפילו השם, לא בוחן כליות ולב. אנחנו מסתכלים במעשינו, בדברים שאנחנו עושים ולא עושים. מה שיש לנו בין אוזן שמאל לאוזן ימין, הוא באמת שלנו. ההנחה הזו, שצריך להסתכל על איך עושים לאנשים טוב בחיים החומריים, הייתה מקובלת על שני צדדי העולם, וצד אחד ניצח בצורה מובהקת. והצד הזה הוא כמובן הצד הקפיטליסטי. תוך זמן קצר, 20 או 30 שנה אחרי המלחמה, התברר כי המודל הקפיטליסטי של השוק החופשי מייצר יותר רווחה ורמת חיים עבור אזרחיו. והמשמעות הייתה יוצאת מן הכלל. אבל אני רוצה לא לגמרי לדחוק את ההישגים של הצד השני. משום שגם הקפיטליסטים וגם הקומוניסטים הסכימו שהדרך קדימה היא באמצעות מבט אל העולם החומרי, ושהדרך הזו עוברת דרך מדע וקדמה. שניהם הסכימו שיש לגונן על המדע, ושבאמצעות המדע ובאמצעות מחקר אמפירי ניתן לקדם את מצבם של בני האנוש. זאת הייתה מטרתם ותכליתם. אני אתן דוגמה. באמצע שנות ה-80 גילו מדענים שיש חור ההולך וגדל בשכבת האוזון המגנה על כל החיים על פני כדור הארץ, בעיקר מפני קרינה אולטרה סגולה. המשמעות של התרחבות החור באוזון הייתה יכולה להיות מיליונים ובהמשך עשרות מיליונים ובהמשך מאות מיליוני מקרי סרטן נוספים. היא הייתה יכולה לגרום לנזקים חמורים לחקלאות, ואגב כך להוביל לעוד יותר מקרי מוות. היא הייתה פוגעת בבעלי חיים, והיא הייתה מייצרת מצב שאותו כדור הארץ מעולם לא ידע. למרבה המזל, החור באוזון צומצם לאזורים יחסית לא מאוכלסים, באנטארקטיקה, לאחר מכן באוסטרליה. המדענים דרשו לפעול מהר, וטענו שמה שגורם לחור באוזון הם סוגים מסוימים של חומרים המצויים במקררים, במזגנים וגם בתרסיסים שמשתמשים בהם, תרסיסי שיער, דאודורנטים ותרסיסים אחרים. כמעט מיד אחרי האמירה המדעית הזאת, בשנת 87, התכנסו במונטריאול נציגי העולם, נציגי כל מדינות העולם, ובטקס צנוע מאוד חתמו על אמנה שנכנסה כחוק, הוחלה כחוק, בפרלמנטים השונים, ובה הם הוציאו את החומרים האלה אל מחוץ לחוק, וכפו באופן מעשי את ההנחה המדעית על העולם בכל רחבי כדור הארץ. כדי להבין מה נשבר בין העולם ההוא שעליו דיברתי, אותו סדר עולמי שנבנה ב-1945 והתבסס על הנחות רציונליות ומדעיות, על הקדמה ועל עולם שזכר כיצד נשרף במלחמת העולם השנייה, כדי להבין מה ההבדל
אני מציע לכם להרהר במחשבה הבאה. מה היה קורה היום אם היו מוצאים חור באוזון כזה? והיו אומרים שהעולם צריך להתגייס, אחרת צפוי לו נזק ניכר. מה הייתה אומרת אז? ומה הייתה אומרת היום ארצות הברית של אמריקה? מה היא אמרה אז? מה אמרו הרוסים, הסובייטים אז, על סף קריסתם? ומה הם אומרים היום? מה הסינים? על מה הם הסכימו לחתום אז? ועל מה הם מסרבים לחתום היום? ואם אתם חושבים שההרהור הזה הוא הרהור תיאורטי, הוא ממש לא. משום שהיום שוב באה הקהילה המדעית, והיא אומרת, זהו לא החור באוזון, זה לא עוד עשרות או מאות מיליוני מקרים של סרטן. מדובר באפשרות, לדעת מדענים, של קטסטרופה נרחבת למין האנושי, שבעתיד הקרוב, במאה הנוכחית, תהרוג יותר ממאות מיליוני בני אדם. תהפוך אזורים שלמים על פני כדור הארץ לצחיחים במידה כזו שלא יהיה אפשר לגור בהם, בהם אזורים נרחבים במזרח התיכון. והמדענים האלה באים ואומרים, זה המצב היום ואנחנו חייבים לחתום על אמנה. ומה עושות מדינות העולם היום? מה הן עשו ב-87 אתם יודעים. מה הן עושות היום אתם גם כן יודעים. הן לא עושות דבר. ועל האמנה הבלתי מחייבת שהם חתמו עליה, מה שמכונה הסכמי פריז, שאין בה שום מחויבות לחקיקתה במדינות המקור, ואין בה שום מחויבות לתנאים, ואין בה שום סנקציות. מהאמנה הזו פרשה ארצות הברית של אמריקה, מובילת העולם, מעצמת העל היחידה בעולם, ואף אחד שהוא איננו באירופה המערבית לא מתכוון ליישמה. זה מה שקרה לעולם מ-87 ועד היום. זה מה שאיבדנו. העידן הזה, שאחרי מלחמת העולם השנייה, אני מכנה אותו עידן האחריות. העידן הזה היה עידן האחריות לא משום שאותם מנהיגים, בין אם קראו להם ברז'נייב או ניקסון, לוי אשכול או מנחם בגין, לא משום שהם החזיקו באידיאולוגיה מסוימת, לעתים הם החזיקו באידיאולוגיות הפוכות ושנאו איש את רעהו. אבל כל האנשים שמניתי ראו את מלחמת העולם השנייה. ויש אנשים, אתה לומד את זה ביחסים בינלאומיים, שסבורים שמה שמניע מקבלי החלטות זה אידיאולוגיות או תפיסות, ויש אחרים שסבורים, ואני ביניהם, שמה שמניע מקבלי החלטות זה הזיכרון שלהם, והחוויות שלהם, והאינטרסים שלהם. לוי אשכול וברז'נייב, בגין ויצחק שמיר היו מנהיגים אחראים. הם היו אחראים משום שאם הם לא היו אחראים, הציבור היה מסלק אותם. הציבור שמר עליהם, והם שמרו על הציבור. ובכך הם ייצרו עולם, שלמרות התקלות הנוראות שלו, ולמרות הקורבנות הרבים של המלחמה הקרה, היה עולם שבו בשעה 10 בבוקר, יכולה הייתה להתכנס מועצת הביטחון של האום, ולהודיע לכוחות הלוחמים במזרח התיכון, שבשעה 12, הם יראו את היריעה האחרונה. היום, אם מועצת הביטחון תתכנס, בין אם זה לנו או לצרנו, היא לא תקבל החלטה כזו. ואם היא תקבל החלטה כזו, ההחלטה לא תיושם. את עידן האחריות החליף עידן חדש. אתם צריכים לדעת שני דברים על העידן הקודם. הראשון, הוא שמדובר בעידן נדיר בהיסטוריה האנושית, בתקופה המודרנית. התקופה המודרנית משופעת במהפכות, באירועים טרגיים ואלימיים נרחבים ביותר, בהפיכות, באידיאולוגיות רצחניות, בין אם הם בולשביזם ובין להבדיל הם הנאציזם הנורא. היה רגע אחד של הלם ואלם. ורובנו, רוב האנשים החיים היום, אבל לאו דווקא רובכם, נולדנו אל תוך רגע ההלם והאלם שאחרי מלחמת העולם השנייה. הדבר השני שאתם צריכים לדעת הוא מה שאתם כבר יודעים. העידן הזה נגמר. הוא התחלף בעידן שאני מכנה אותו
ואני מודה בפה מלא שאני מכנה אותו כי פשוט אין לי שם אחר, ולקראת המהדורה באנגלית אנחנו מחפשים שם אחר, אז אם אתם רוצים תציעו. עידן של מרד. מרד נגד מה? נגד הכל. המרד הוא הרבה יותר על ניתוץ מערכי הכוח הנוכחיים מאשר על בנייתם של חדשים. הוא איננו מציע לנו דבר לעתים קרובות, הוא דורש את הכל, והוא שואף לחסל את הסדר הנוכחי. במסגרת המרד יוצאים ממקומות אפלים יריבים ותיקים של הקדמה. אנשים שתמיד התנגדו אליה. פונדמנטליסטים מכל המינים והזנים ומכל הדתות. אף דת איננה חסינה בפני פונדמנטליזם. לא הנצרות, שהפונדמנטליסטים שלה כנראה גבו יותר חיי אדם מכל דת אחרת. ודאי שלא האסלאם, כמו שאנחנו רואים מסביבנו. גם לא היהדות, שהפונדמנטליזם שלה היסטורית הוא הרבה פחות קטלני מהשניים הקודמים. אנחנו רואים במיינמר דוגמאות של פונדמנטליזם בודהיסטי. האם מישהו היה מאמין שבבודהיזם תורה שעיקרון יסודי בה הוא עיקרון האי פגיעה, האימסה, יצאו נזירים בודהיסטים ויבצעו פוגרומים המוניים של רצח ג'נוסיידי במיעוט מוסלמי יליד, ויקראו לביצוע הרצח הזה, כאשר הם לכאורה מגדירים את עצמם דת של שלום ושלווה. הפונדמנטליסטים מנסים לחסל את רעיונות הקדמה, כי הם תמיד ניסו לחסל את רעיונות הקדמה. אתה רואה את זה עם נאו-נאצים בגרמניה, מפלגת השחר המוזהב ביוון, אתה רואה את זה במקומות מסוימים בארצות הברית של אמריקה, אתה רואה את זה בעולם המוסלמי סביבנו, ואתה רואה את זה באירופה עם נציגים מוסלמים שם, ולפעמים כמובן פונדמנטליזם ימני קיצוני של אנשים שמדברים על חלום ארי טהור, שבו אין מוסלמים, אין יהודים, אין שחורים, אין הומואים, ואין אף אחד שמתנגד לדעתם. בניגוד לקבוצות האחרות, הפונדמנטליזם הימני קיצוני כבר היה בשלטון באירופה. אויבים אחרים של הקדמה הם אלה שדוחים את עקרונות היסוד שלה. לא מוכנים לקבל בשום פנים ואופן את ההנחות האמפיריות או המדעיות שלה. דוגמה טובה אנחנו רואים בימים אלה בסיפור החצבת המתפרצת גם בישראל וגם בארצות הברית. התפרצות החצבת איננה מיוחדת לאף קהילה, אם כי התקשורת הישראלית עוסקת בהרחבה מסיבותיה בקהילה החרדית בארצות הברית. היסטורית, הקהילה החרדית בארצות הברית חיסנה את ילדיה יותר מהאוכלוסייה המקומית. הרבי מלובביץ' התייחס פעמים רבות לנושא החיסונים, בשאלות ותשובות, והבהיר בגישה יהודית, ריאלית, אורתודוקסית, שאין בכלל שאלה בנושא החיסונים. ושהדבר הזה הוא דבר שעושים אותו, כי כך צריך לעשות וכולם עושים, ועושים בהצלחה. תשובה עניינית וקצרה בכתב ידו. והנה פתאום, במקומות שבהם חוסנו ילדים במשך עשרות שנים, במקומות שההורים מחוסנים בהם ואומרים שהם מחוסנים, לא מחסנים את הילדים. מה קרה? האם התבררו פרטים מדעיים חדשים על החיסונים? לא. התבררו פרטים מזויפים על החיסונים. האם הקהילות האלה מימים ימים הלא חיסנו? לא. הם מימים ימים החיסנו. מה שקרה הוא שהם איבדו אמון והתחילו להאמין לאנשים שאמרו להם שהחיסונים מסוכנים. הם איבדו אמון במי? ברופא המשפחה, במערכת המדעית, במערכת הרפואית. הם איבדו אמון בפוליטיקאים שלהם. האם אני צריך לומר לכם מה המצב של האמון הציבורי במערכת הפוליטית בישראל? הוא פי ארבע יותר טוב מהאמון הפוליטי בארצות הברית. שם פחות מ-20% מהציבור אומר שיש לו אמון בקונגרס. אין לאנשים אמון במוסדות החברה ככלל, או אמון מצומצם ביותר. בין אם מדובר בעיתונות, בבית הנבחרים, לעתים בבתי המשפט,
יותר בישראל מבמקומות אחרים, במערכת הרפואית, במערכת המדעית, במערכת החינוכית, והרשימה עוד ארוכה. על אובדן האמון, הזמן קצר, ואני לא יכול לפרט על כל סיבותיו. אבל כתוצאה מאובדן האמון הזה, יוצאים כל מיני רופאי אליל או שרלטנים אחרים, ומנצלים את הרגע כדי למכור את מרכולתם. יש למרכולתם קנים משום שהאמון נשבר. הבעיה היא שבסופו של עניין, כאשר אנחנו מביטים בתוצאות, הן הרבה פחות טובות מתוצאותיה של הקדמה. וכאן הנה הנקודה החשובה ביותר שבגללה אנחנו נסיים, אני מקווה, ברוח אופטימית. מדוע הקדמה בסוף מצליחה? מדוע הקדמה לבסוף מנצחת? היא מנצחת כי היא עובדת. הכישוף של הקדמה הוא בפשטות היעילות שלה. אנשים יודעים ורואים נגד עיניהם שטוב יותר לעבוד עם נתונים אמפיריים מאשר עם תחושות בטן, ואנשים ידעונים שצופים לך עתיד. הם מבינים היטב שאם הם ישתמשו בכלי המדע, אז ייתכן שיהיה להם סיכוי טוב יותר. הפונדמנטליסטים, מתנגדי הקדמה האחרים, מנסים לנצל את רגע החולשה הזה של המערב, את רגע החולשה הזה של הסדר העולמי, כדי להשיב דבר שאין להשיבו. אני כותב בספר, כמו סיזיפוס, הפונדמנטליסט מגלגל את הסלע הכבד של תפיסתו הקטלנית אל ראש ההר. אך זה איננו יכול להישאר שם. העולם המדומיין שלו, העילאי מבחינה דתית או גזעית, לעולם לא יתקיים. הוא תמיד יזדהם בתומעתה של מציאות מורכבת ויקרוס לתוך עצמו. בעולם גלובלי, הסלע של פונדמנטליזם אלים, תמיד יתגלגל שוב למטה, הורג ורוצח בדרכו חפים מפשע, ובתחתית ימתין לו שוב סיזיפוס, נחוש לממש את הפנטזיה, דוחף שוב את הסלע אל ראש ההר בארץ הקנאים. עצם המסע שלו משנה את המציאות. פונדמנטליזם מאיים על דרישתם היסודית של בני אדם במסגרות פוליטיות, ביטחון. אלבר קמי כותב במיתוס של סיזיפוס שעלינו לדמיין אותו מאושר, שכן המאבק עצמו מספק אותו, גם כאשר הוא יודע שאחת דינו של הסלע להתגלגל בחזרה למטה. מתוך השמחה הזו של הפונדמנטליסט, אפשר גם להבין את הפתרון והריפוי למצבו. נחישות של אנשים דתיים, חילוניים, ריאליים, לעמוד אל מול האויבים והיריבים של הקדמה, ולהתעקש על המובן מאליו. לעובדות יש משמעות, למדע יש משמעות, להיגיון בריא יש משמעות, והדברים האלה מנצחים דעות, סנטימנטים, נאמנויות שבטיות, תחושות, צפיות קודרות לעתיד. אלה הצופים אל העתיד מתוך חשיכה וייאוש התבררו בעשורים האחרונים כטועים. אבל הם התבררו כך משום שבכל דור ודור אנשים הסכימו להיאבק על הקדמה ולנצח. הקדמה איננה מצב, הקדמה היא סלע, ואנחנו כולנו צריכים לדחוף אותו לראש ההר, ולהמשיך ולדחוף אותו לראש ההר, ולוודא שהיא לא תתגלגל למטה. תודה רבה לכם.